הגעתי ליוגה בעקבות בלטים בצוואר, 2 בלטים, שמאוד מפריעים לי לאיכות החיים, עם אפילו זרמים כאלה לידיים, ועם כאבי אגן אחרי לידות. הגעתי די מיואשת, אחרי כמה דברים שניסיתי, ואפילו ניסיתי לאורך תקופה, והרגשתי ששום דבר הוא לא תופס, הוא לא באמת מרפא. היוגה ממש לימדה אותי להתייחס לגוף שלי בכבוד, להקשיב לעצמי, להקשיב למה שאני עושה, לפעול בצורה נכונה. היוגה נותנת המון רוגע, המון שחרור, היציבה הנכונה, שהיא דבר מאוד מאוד משמעותי בכל התפקוד שלנו ביום-יום. הכל פה משתחרר, כאילו מונח, חזרה איפה שהוא היה צריך להיות מונח, מה שלא היה לפני זה. היוגה היא מאוד מאוד מאזנת, כי היא גם המון הקשבה ונאמנות לעצמי, וכל הזמן מלא תובנות ותפיסות עליי ברמה ה-so called רוחנית, זה לא באמת, כאילו, אבל זה רק נעשה דרך עבודה פיזית, וזה כל הזמן יוצר את החיבור הזה בין הגוף לבין הנפש, וזה מכריח אותנו להיות בהקשבה לכאן, לעכשיו, לגוף, למה שקורה, וזה מדהים. היוגה בשבילי, מקום של חיזוק, גם לגוף, גם לנפש, מקום של שחרור. אני מרגישה שיפור בכל המערכות בגוף. ממש כאילו מבחינה פיזית אני חושבת שיוגה זה התעמלות מספר 1. אני מתעמלת בעוד דברים, אבל אני רואה בנות ואני אומרת איך הן מתעמלות, כאילו אם אתה לא יודע איך אתה עושה את זה פנימית, אז... הייתה לי בעצם צניחת רחם מספר 2, לאחר 4 לידות. ברוך השם, בזכות האימונים וההנחיה של מירב, ברוך השם, זה עזר לי מאוד מאוד וזה עדיין עוזר. ואז החלטתי שאני רוצה לעזור לעוד נשים בדרך, לחזק את הגוף שלהם, מה גם שזה גם עזר לי בקשב ובריכוז ובהרגעת הגוף והנפש. וזה עשה לי פשוט, איך אומרים? יוגה. יוגה זה הכל, זה גוף ונפש, זה שחרור, זה הרפאיה, זה חיזוק וזה כיף. מה שהכי הכי מיוחד ביוגה זה שזה המשפט שתמיד מירב אומרת, שאין לאן להגיע, יש מה להבין. העניין של ההבנה שהיא נבנית והיא אינסופית. תמיד יש מה ללמוד ומה להרגיש מחדש אצלנו ומה לחוש מחדש, ואיך להבין יותר נכון את הדברים. זה כמו שיעור תורה. תמיד יש משהו שהוא מתחדש אצלי בשיעורים. אני חושבת שהיום הגוף שלי יותר חזק באמת מאי פעם. גם הגמישות שלי בבית. כי היוגה היא בונה את השרירים, היא בונה את הגוף, היא בונה את הגמישות, אבל היא בונה את זה מבפנים, נכון. זה כוח שגם מלווה אותנו מחוץ לשיעורים. זה משהו שנכנס לתודעה שלנו, יש בזה המון הפנמה. הנושא הזה של הגוף נפש מאוד התחזק אצלי מאז שהתחלתי את היוגה. גם אני היום יותר יודעת בעקבות היוגה לשים לב למשל שכשאני במתח הצוואר שלי מתחיל לעבוד שם, האגן שלי תפוס, ואז אני צריכה רגע לעצור, להקשיב פנימה, לשנות את התנוחה, לארגן את עצמי מחדש, כמו שמירב אומרת, לכוון את הכינור מחדש, ואז להמשיך הלאה. יוגה, עם כל העדינות שיש בה, היא נותנת לי הערכה ומתיחות וגמישות וריכוז וככה עיצוב של הגוף ואיסוף של הגוף, כך שאני מרוויחה בממש ווין ווין, גם את הנשמה, גם את הגוף. תודה למירב. אני עורכת דין, מטבע הדברים יש לי לוז מאוד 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 צפוף. מאז שהכרתי את היוגה, הבנתי שלא משנה מה, אני חייבת לפנות בסדר יום שלי זמן לעצמי. אני מאוד מאוד מרוצה, זה עושה לי טוב לנשמה, זה משחרר לי את כל הקושי של כל השבוע. אני מרגישה שזה ממש ריפוי לגוף ולנשמה. אחת המתנות הגדולות של היוגה בעיניי זה ההבנה שאני לא צריכה להיות טובה, אני צריכה פשוט להיות. זה נותן לי כוח לתפקד, לתפעל את היום יותר. אני מרגישה שזה מרים אותי. שמה שהיוגה נותן לי, לא הרגשתי שמשהו אחר נתן לי. התוכנית להכשרת מורות בעצם, מעבר ללימוד הטכניקה שהיא מאוד מאוד חשובה, אני חושבת שמירב מעבירה את הטכניקה בצורה מאוד טובה ומקצועית.
אני חושבת שבמובן האישי גם לא ויתרה עליי והאמינה בי, למרות כל הקשיים שככה היו לי בדרך, שזה חלק מאוד מהותי מהקשר בין תלמידה למורה. זה קודם כל בעיניי השקעה ראויה לכל אישה. אפילו must, כי אנחנו כל הזמן בעבודה, ילדים, בית, והמקום הזה שהאישה נמצאת רק עם עצמה ועם ריבונו של עולם, זה המקום האמיתי, וזה חייב לעבור דרך שם. זה אני מרגישה על הגוף שלי שפשוט קורה, אני יוצאת מפה משוחרר. איך שהתחלתי להיפלט מהזה, אני מרגישה את זה, אני צריכה את זה. זה הרמוני, בחוויה שלי זאת הרמוניה מדהימה, שפשוט אחרי שיעור יוגה אני בן אדם חדש. אני לגמרי בן אדם חדש. זה שווה, זה איכות בריאותית, חברתית, נפשית, פיזית. אני כבר לא יודעת מה זה כאבי גב, ללכת לבצע טיפולים או לקחת משככי כאב. זה כבר מאחוריי. אני עוברת הריון בלי כאבים שדורשים טיפול כלשהו. ולומדים לזהות את המקומות, איזה סוג של כאב זה, ולשחרר אותו גם באופן עצמאי, אחרי שלומדים לעבוד נכון עם הגוף. אין ספק שזה משהו שהוא טיפולי ומניעתי. כל אישה צריכה את זה. הרב משקיעה בהוראה שלה לתלמידות, בקשר שלה עם הבנות. היא מתבוננת בכל אחת, יודעת איפה לתת את החיזוקים שצריך. למה יוגה? כי אני חושבת שהתעמלות רגילה זה באמת, זה רק גוף, ויוגה זה גוף ונפש. ואם אני רוצה להיות מחוברת ולא מנותקת, אז יוגה. אני אישית שכנעתי את אמא שלי וגם את אחותי, אני עכשיו עובדת עליה. אמא שלי כבר פה שנה בערך. המשפט שלי זה פשוט, כל התעמלות מחזקת ובונה שריר ובונה עצם, אבל היוגה אני חושבת שזה משהו, היא בונה בקטע אחר, היא קודם פורמת את הרישומים הקודמים ואז היא תופרת מחדש, שזה המילים שלי. לא חושבת שאפשר לגדול, לצמוח או להתקדם לאיזשהו מקום בחיים בלי כל הזמן לדאוג לאיזון הזה, לאיזון של גוף נפש. וביוגה זה קורה בצורה מופלאה ומדהימה. אישית כשאני יוצאת מהיוגה אני מרגישה את עצמי מרחפת, פשוט הולכת כמו באיזה... ושאלתי את אמא שלי פעם, תמיד אנחנו יוצאות כזה עם שקט כזה, כאילו מה קרה? וכאילו אנחנו כזה, וואי, אנחנו מרגישות מרחפות, ואמא שלי רק שנה ואני רק שנתיים, וזה פשוט קורה. אני חושבת שפיזית זה עושה את זה, אבל לא, כאילו זה מספר אחד מבחינתי. יוגה זה התעמלות מספר אחד. אני ממליצה בחום לכל אישה, גם במובן של תחזוקה יומיומית, בריפוי הגוף, בחיזוק הגוף, וגם מי שרוצה לקחת את זה כשליחות ולעזור לעוד נשים בדרך, זה מאוד מבורך. אני מאחלת את זה לכל אחת, ואני ממש ממליצה בחום. זו הזדמנות ממש לתת לי מתנה, 1.5 שעה של מתנה בשבוע, שאני נותנת לעצמי להוציא את כל הכוחות ולהביע את הכוחות של עצמי מתוכי, ואחרי זה בעצם לפזר את זה לעולם. היוגה היא דבר נפלא עבורי.